אני נולדתי בפולניה ב-1915 בעיירה קטנה בשם בלשקי במחוז לודז' קאליש למשפחה מרובת ילדים. ההורים, שני הורים ושישה אחים פלוס אחות. העיירה הצטיינה בזה ש3/4 של תושביה היו יהודים ורק רבע מהם היו פולנים. אפשר לאמוד את מספר היהודים בעיירה בלשקי בתקופה שלפני השואה ל10,000 נפשות. זאת הייתה עיירה קטנה. היהודים בעיירה עסקו בעיקר במלאכת החייטות. זאת הייתה עיירה של חייטים. כמה מאות משפחות של חייטים סיפקו תוצרת למחוז פוזנן, הגובל עם גרמניה. על כן נוצר באותה עיירה פרולטריון או חצי פרולטריון של עובדי מחט. אבי היה במקצועו פחח, ואחר כך הקים חנות תוצרי מתכת וכלי בית. הלימודים של הילדים היהודים בבלשקי בעיירה היו לימודים מסורתיים כפי שהיה מקובל במשך דורות. זאת אומרת, הליכה לחדר בערך בגיל 3-4, ואחר כך, מאחר שהרוחות והזרמים הפרוגרסיביים הגיעו גם לעיירה, עברנו לבתי הספר הכלליים, הפולניים. ככה שילדי היהודים קיבלו חינוך מעורב, גם יהודי מסורתי וגם כללי מדעי. מוצאו של אבי, הסבא שלו למשל, היה חסיד מחסידי גור. או 3 פעמים בשנה, בקשר לחגים, היה הסבא מרדכי נוסע לבקר את הרבי מגור. אבל אבא קודם כל זנח את הדת, זנח את המסורת, ועבר לתנועת הפועלים היהודית הראשונה, שאז קמה, הבונט. אבל הבונט לא סיפק אותו, בעיקר מן הבחינה הלאומית. הבונט אמנם היה תנועת פועלים יהודית לאומית, דיבר על אוטונומיה יהודית תרבותית, אבל לא טריטוריאלית ולא ציונות, ולא פתרון לבעיה היהודית. פתרון לבעיה היהודית בפולניה, בארצות הגולה, בעוד שאבא חתר לפתרון מה שנקרא יהודי טריטוריאלי, לאומי טריטוריאלי, וכך הוא הגיע לציונות. ארגוני נוער לא היו קיימים בעיירה, הם נוסדו רק ב-1925, כן השומר הצעיר, והשפעת מדריכים שבאו מלודז' ומקאליש. אז אני נכנסתי לתנועה יחד עם כמה אחים שלי ב-1925. ב-1929 זכורה להתכנסות המונית בבית הכנסת הגדול, היה בית כנסת גדול ויפה, לרגל מאורעות תרפ"ט, הטבח בחברון ובמקומות אחרים, ואני זוכר את הנאומים ואת הבכי שפקד את הקהל כולו. אבל בשומר הצעיר הגיבו אחרת. לא בכי, לא תרומות, אלא עלייה ארצה, זוהי התשובה. מאורעות תרפ"ט, ואחר כך גם מאורעות אחרים. אחרי שקם השומר הצעיר, קם גם בית"ר, זה היה בתקופה של הרוויזיוניזם התחיל להתפתח בפולין. במשפחה שלנו היינו מפולגים לשני מחנות, המחנה של השומר הצעיר שהוא היה הרוב, היינו 4 בשומר הצעיר ו2 היו בבית"ר. והאחות הייתה בשומר הצעיר, זאת אומרת 5 השומר הצעיר, 2 בבית"ר, והקרבות בינינו היו המילוליים, לעתים הפכו לקרבות מכות. הקרבות היו חריפים מאוד, היינו קנאים, אלה לשומר הצעיר ואלה לבית"ר. שני האחים הגדולים כבר היו בארץ, כל 5 כולל אבא וההורים עלו כולם יחד לארץ. הנאצים כבר היו בשלטון, הסבא היה ציוני
ולמרות שהיה דוד שחזר מפלסטינה, כמו שהוא קרא לה, ואמר, אל תיסעו לשם, אין שם מה לעשות, אין פרנסה. יש קדחת, יש יתושים, חם שם, אל תיסעו לשם. הם חיסלו שם, והם באו גם עם כסף, והם הקימו מפעל בתל אביב אחר כך לימים. סבא עם כל הבנים, מלבד אבא שהלך לקיבוץ, הקימו מפעל שנהיה לבית חרושת, בשיא גדולתו היו שם 120 פועלים. הם ייצרו שם קומקומים חשמליים ותנורי חימום ולימים תאורה ופנסים, תאורת רחוב. אבא היה בן 20, אבא יליד 1915 והם עלו לארץ בשנת 35. הגיע לארץ הוא היה קצת לדעתי זמן מועט עם ההורים בתל אביב עד שהם התארגנו, ואחר כך הוא חזר לגרעין שלו שגם עלה לארץ להקים קיבוץ. אבא בא עם כל המשפחה, אמא עזבה הורים ואח ברומניה. אמא גיזלה קדמי פינקו נולדה ב-15/6/1914 בעיירה חרלאו ברומניה ליד העיר יאסי. משפחתה הייתה לא דתית ומתבוללת. למדה בגן ובבית הספר היסודי עד גיל 14. תיכון למדה בחוגים מקומיים ובחינות עשתה בעיר הסמוכה. שם הכירה חוגי נוער יהודיים ובהשפעתם החליטה עם עוד כמה נערים ונערות להקים תנועת נוער ציונית בעיירה. אחר כך הצטרפו לשומר הצעיר. האמא לספר. בעיירתי הייתה קצת אנטישמיות אבל לא חריפה עד כדי הרג. וכן תנועת הנוער שלנו היו תמיד מריבות עם הנערים הנוצריים. הם היו משלחים בנו את כלביהם ואנחנו היינו נלחמים בהם. הייתי הראשונה ממשפחתי ומעיירתי שעלתה לישראל. הייתי אז חברת השומר הצעיר, ביחד עם עוד מספר קטן של חברים, היינו הראשונים בעיירתנו שחשבנו על הציונות ועלינו ארצה. כשעליתי לרכבת לבוקרשט, כל העיירה ליוותה אותי. זו הייתה פרידה עצובה בשבילי ובשביל הוריי, אבל קיוויתי שאראה אותם שוב בארץ ישראל. אמא לא ראתה אותם יותר מעולם. מבוקרשט נסענו לקונסטנצה שעל שפת הים השחור, ועלינו על האונייה דאצ'יה, שהייתה רעועה מאוד אבל הגיעה לארץ ישראל. בפיראוס, יוון, הרשו לנו לרדת מהאונייה. איתנו הפליגו גם כמה סטודנטים מצריים שחזרו משוודיה לחופשת מולדת. הם הציעו לכמה בנות ואני ביניהן לרדת ולבלות על חשבונם. לבסוף הגענו לנמל חיפה בינואר 35. האונייה לא יכלה להגיע לחוף ואותנו הורידו בסירות. אני נקלטתי בקיבוץ שריד וחיכיתי לבואה של משפחתי. מגיל 19 היא לא ראתה את ההורים. היא לא ראתה אותם, וזה דרך אגב מאוד היה לה קשה כל השנים. בעיקר שהמשפחה של אבא באה כולה בשלמותה עם ההורים וכל האחים. באותה שנה 35 שגם אמא עלתה, הם הגיעו לארץ ולאבא כל השנים הייתה משפחה גדולה מאוד בארץ. ובמצב כלכלי טוב. 5 אחים ואחות היו לו, אבא ואמא, משפחת קולטון, שרק אבא החליף את השם אחר כך עברת אותו לקלמי. הם היו והם קיימים עד היום. הילדים שלי עד היום שאנחנו עוברים בקינג ג'ורג' על יד דיזנגוף סנטר, הם יודעים לדקלם שבקינג ג'ורג' 60 זה היה הבית של המשפחה. את פשוט לא זוכרת את המקומות הקודמים שלהם. אני זוכרת עוד לפני קינג ג'ורג'. כי אני מילדה קטנה מאוד שאפשר היה לקחת אותי, הייתי נוסעת לתל אביב ואחר כך גם נורית הצטרפה. זה היה החופשים שלנו בתל אביב, הקסומים. אני מאוד אהבתי את תל אביב, מאוד רציתי להיות תל אביבית בתקופה ההיא, ותל אביב לא צריך להגיד, הייתה אז קטנה יותר ואינטימית יותר וחמודה יותר. היו לנו גם בני דודים בגילאים שלנו. והמון בני דודים בגילאים שלנו. והיה נורא כיף. וכולם גרו בבית אחד? בהתחלה כמעט כולם גרו באותו בית. הם גרו בדירות נפרדות מקודם, ואז בשנה מסוימת שאני לא זוכרת איזה היא, הם עברו כולם לקינג ג'ורג' 60, לבית אחד שיש בו 4 או 5 קומות, ובכל קומה ראשונה סבא וסבתא ולובה, כן, ממש כמו בדירה להשכיר. מלבד אבא שהוא היחיד שהלך לקיבוץ, ועוד האח הצעיר שלו שלא גר שם, כולם גרו שם כולל הסבא והסבתא הרבה שנים. סבתא לא דיברה מילה בעברית, רק ביידיש כל השנים. סבא דיבר טוב עברית. הסבתא הזאת שלמעלה פה, נכון? הסבתא הזאת היפה. והתמונה הזאת שהיא העתק של התמונה המקורית שהייתה תלויה אצלה מחדר שלה. והייתה לה צורה אליפסית מאוד יפה, בגוונים קצת חומים, ואני זוכרת בתור ילדה קטנה, מסתכלת על התמונה של הסבתא,
כמו על איזה נסיכה מעולם אחר, ושאלתי מי זאת האישה היפה. לא קישרנו, לא מי זאת האישה היפה, אז הוא לא עלה על דעתי בשום אופן שיגידו לי שזאת הסבתא שלי. כי כשאני זוכרת את הסבתא מהתקופה ההיא, היא לא הייתה יפהפייה כזאת, היא הייתה שמינה, בוצה אפילו קצת, שיער דליל, ולא האמנתי שזאת סבתא, הם אמרו לי זאת סבתא דסה, סבתא שלך, ואני אמרתי לא נכון, ואני זוכרת, אני התווכחתי איתם כי לא רציתי בכלל להאמין שזה אותה אישה, הסבתא הזאת והאישה שבתמונה היפה. ואני זוכרת את אבא עומד במקלחת שלהם שם בתל אביב ומתגלח, ופתאום הוא היה צריך משהו, והוא צועק לסבתא, אמא, משהו, ואני אומרת לו, אני לא יודעת בת כמה הייתי, אז בת 4 או משהו כזה, אמרת לו, זאת לא אמא, זאת סבתא. אז הוא אומר לי, אבל שלי אמא, אז אמרתי לו, לא, זאת לא אמא, זאת סבתא. אני עומדת ומתווכחת עם אבא, שאמא זה משהו אחר, זאת סבתא. הם הכירו כשהם היו בגרעין המשותף ביחד, בפלוגה לקיבוץ שמיר, שהיה גם גרעין רומני וגם גרעין פולני. ושם הם הכירו והתאהבו. אמא הייתה יפהפייה ענקית, באמת יפה. ואבא היה צעיר ויפה, אלם חמודות ומחזר, הוא היה מחזר לא רגיל. הייתה להם אהבה מאוד מאוד גדולה ויפה. איך זה נשאר? זה נשאר תמיד. כמעט עד ימיהם האחרונים שהם גרו בחדר, אבא היה כותב כל בוקר שושנה טריה מהגינה שלהם, ומביא לאמא בבוקר לשים בצנצנת הזאת שמונחת פה, נורית, תביא את הצנצנת הצהובה רגע. הצנצנת הזאת היו שמים שושנה טריה כל בוקר. כל בוקר הוא היה כותב, היה שיח ורדים על יד הבית. אז תגידי את איזו אהבה הזאת. כן, כן. תמיד הרגשנו את האהבה שלהם. זאת אומרת, אחר כך כשהם התבגרו, ואנחנו גדלנו וראינו את השלבים היותר קשים של הזוגיות הזאת, אז זה לא היה קל, אבל האהבה ביניהם הייתה תמיד, והיא קרינה עלינו, ואנחנו הרגשנו אותה תמיד, תמיד. ולפי דעתי אני לקחתי ממנה הרבה מאוד. כן. לקשר שלך עם צביקה? כן. הרומנים והפולנים לא הסתדרו ביניהם, לחלוטין לא הסתדרו ביניהם. כל עוד הם היו בפלוגת הכשרה ליד רמת יוחנן, הם היו ביחד. כשהיה צריך לעלות על הקרקע לקיבוץ שמיר, הסתבר שהם לא רוצים לעלות ביחד בכלל, הם לא מסוגלים להיות ביחד. מה שקרה שהפולנים הלכו כגוף אחד לקיבוץ נגבה, להשלים את קיבוץ נגבה הקיים כבר. הרומנים עלו לבדם להקים את קיבוץ שמיר. אמא תמיד טענה שאם הם היו הולכים לקיבוץ שמיר, אני הייתי יכולה להיות הבת הראשונה של קיבוץ שמיר, הפסדתי את הבכורה של קיבוץ שמיר. אני נולדתי עם פרוץ מלחמת עולם שנייה בדצמבר 39. מה הם היו שם ברמת יוחנן? משהו כמו 3 שנים, הם היו בגבעה על יד רמת יוחנן, לא בתוך הקיבוץ, היו להם שם אוהלים, הם עבדו בעבודות מזדמנות להרוויח כסף, אבא עבד בבנייה של בית חולים רמב"ם, הוא היה מספר שהוא עבד, אמא עבדה באיזה משתלת פרחים והיה לה כל יום ללכת, זה היה תקופת המאורעות, היא עבדה קצת בכבישים, יש לה לפחות תמונות להעיד על כך. נוצרו 3 זוגות מעורבים בתוך הפלוגת הכשרה הזו שכבר התחתנו, רומנים עם פולנים. אבא היה פולני, אמא הייתה רומניה, היו עוד 2 זוגות כאלה שהיא הייתה פולניה והוא היה רומני, ועוד זוג שהוא היה פולני והיא הייתה רומניה. בגלל שהם לא יכלו להחליט לאן ללכת, לנגבה או לשמיר, 3 הזוגות המעורבים עזבו את הגרעינים, 2 זוגות הצטרפו לקיבוץ בית אלפא יחד עם הטרנספר שהיה. אני הייתי בת חצי שנה, בקיץ 40, אמא הייתה אומרת שזה היה היום הכי חם באותה שנה. נחתו כל הרמת יוחננים בבית אלפא. היה יום חם אימים, אמא אומרת שהם היו מרטיבים את הסדינים שהם שכבו, היו שוכבים על הרצפה בתוך מים, הם לא ידעו איך לאכול את החום הזה בכלל. נורית כבר נולדה בבית אלפא אחרי 4.5 שנים. היינו כותבים בצרורות, בזרי ענק, רקפות, נרקיסים, כלניות. זה התחיל מהנרקיסים, כי הם פרחו ראשונים. לא, הרקפות והנרקיסים ביחד. אחר כך הגיעו הרקפות. והכלניות. כן. ובסוף האירוסים וזה, אני לא זוכרת שכתבנו אירוסים בצרורות וצבעונים, כי הם היו גבוהים יותר ונדירים יותר. אז זוכרת שלכל
סוג פרחים היה אזור אחר על הגלבוע? בוודאי. זה לא שהיה לנו מסלול שהיינו עולים על הגלבוע. לא, גבעת הנרקיסים, הייתה גבעת הנרקיסים. נכון. הרקפות היו מציפות עד היום את הגלבוע, גם במקומות הנמוכים, אבל הנרקיסים היה גבעת הנרקיסים. והכלניות היו בכל מקום, אבל הצבעונים אחר כך שוב היה להם אזור משלהם. הצבעונים וגם האירוסים כבר היו יותר גבוה. יותר גבוה, לא תמיד לאירוסים. והיו גם בשדות. נרקיסים היה מלא בשדות, היום אתה לא רואה נרקיסים בשדות, הם מרוססים. מה שאני עוד זוכרת מהטיולים האלה, זיו, את זה שתמיד איכשהו היינו עוברים דרך הפרדס. כן, זה בטיולים לגלבוע. וכמובן שגם כותבים אשכוליות, ואני עד היום לא מסוגלת לקנות אשכולית. אשכולית אני לא מסוגלת לקנות בסופר. גם אני לא, יש לי עץ על יד הבית. לך יש עץ על יד הבית, לי אין. כן, תשתלי. אני לא מסוגלת לקנות אשכוליות. אני צריכה אשכולית, אני צריכה לכתוב מהעץ ובאמת. לא סתם שצביקה בבית הקברות, ככה כל פעם שאנחנו באים לבית הקברות בחורף, זה מלווה בקטיף אשכוליות מהפרדס שעל יד בית הקברות. הילדות שלי בקיבוץ, אני זוכרת אותה כמאושרת. הטיולים, היחפנות הזו של קיבוץ צעיר קטן אז בשנים ההם. ההורים של כל הילדים מהכיתה שלנו, שהם היו הורים שלנו, של כולנו. האינטימיות הזאת של קיבוץ מתהווה, והיחפנות בקיץ, ללכת יחף. אבל עוד זיכרון שיש לי מהגלבוע בקיץ זה נחשים. כן. אני עד היום, אני לא פוחדת לא מג'וקים ולא משום דבר. הדבר היחידי שאני פוחדת ממנו זה מנחשים. למה? כי אני זוכרת את המקרים של החברים שננקשו, הוקשו. הנחשים היו יורדים מהגלבוע ומטיילים, הקיבוץ עלה על ההר לימים ובנה כל פעם עוד ועוד על ההר, והנחשים היו חלק מהעניין. חיל הארציון פעמיים, ננקשה, פעם אחת היא הייתה איתי במוסד, הלכנו על המדרכה, עבדנו באותו יום שתינו מחסן בגדים, וכבר מיהרנו כי איחרנו לעבודה, ורחל מתעכבת, ואני אומרת לה, רחל, נו בואי מהר, אז היא אומרת לי, זיווה, אני לא יודעת אם דרכתי על קוצר שננקשתי מנחש. הייתה לנו בריכת השקיה בבית אלפא, שבה למדנו לשחות. בריכת הצפרדיים קראו לה. המים שלה היו מוריקים אותה מדי פעם, להשקות את השדות, בקיץ התרחצנו בה. כך היינו, ילדות יפות ובהירות, מחייכות לצלם בשיני חלב חסרות. השיער הקצוץ בתספורת יעילה, מתבדר ברוח קיץ כלילה. כך היינו, יושבות בשורה על המזח שקרשיו דהוהים וסדוקים, מעל המים הסמיכים הירקרקים, של בריכת ההשקיה בה למדנו לשחות, בימי הקיץ המאובקים, הבוהקים, בתוך צבעים חומים חמקמקים של זיכרונות ילדות מתרחקים. צוחקות ובהירות, כל כך היינו מאושרות. באמצע הבריכה היה עמוד שקראו לו העמוד האדום. אם היית שוחה לשם ובחזרה ידעת לשחות. לי זכור שאבא לימד אותי בסחנה, בבריכת הצפרדעים בקושי התרחצנו, אבל הבריכה של חפציבה הייתה הרבה לפני הבריכה של בית אלפא. ואנחנו היינו יכולים להתרחץ בבריכה של חפציבה ובסחנה. כן. אבא עוד היה עגלון, ובשבתות הוא היה רותם את הסוסים, היינו נוסעים, אבל יותר לאסי בתל עמל מאשר לסחנה. גם לסחנה יצא לנו עם עגלה עם סוס, די הרבה לנסוע. רציתי להיות רפתן. אבל היו יותר מדי מועמדים ואני לא זכיתי. הגעתי לרפת בדרך של ענף הזבל. היה ענף מיוחד שאסף את הזבל ברפת ובדיר העיזים והצאן. עבודה קשה מאוד, אבל אני הייתי בחור צעיר וחזק ונהניתי מאוד מן העבודה הזאת. לא חלמתי על חינוך. נורית נולדה, אני כבר הייתי בת 4.5 ותכף 5. והיא לא ממש רציתי אותה במשפחה, היה לי מאוד טוב לבד עם ההורים. מיד אמרתי להורים, תשמעו, אפשר להחזיר אותה לבית חולים. בתור ילדה בת קרוב ל5, אמרתי להם... עכשיו זה נרשם. ובשנים הראשונות היא הפריעה לי. אני הייתי צובטת אותה, הייתי מציקה לה, היא לא זוכרת, היא הייתה איזה מין טיירים כאלה, יושב גוש טיירים, שמנמנה, חייכנית, לא
מהירת תנועה, לפחות לא בשנה הראשונה. ללכת הייתי, אני חושבת, בת קרוב לשנתיים, בבית אלפא זוכרים אותי, אבל לדבר התחלתי בגיל מאוד צעיר, זוכרים אותי עד היום, כבר אין מי שזוכר, אבל ישבת בלול, לא יודעת עוד ללכת, בקושי מצליחה להיאמן, אבל מדברת באופן חופשי. משפטים, סיפורים, בזה הייתי מעולה. ללכת, שום דבר לא בעיה. ואני הייתי מציקה לה, הייתי צובטת אותה. לא זוכרת. אני זוכרת אותה בתור האחות הגדולה תמיד. כשהיא הייתה מדברת עם ההורים על ספרים וזה, אני הייתי הקטנה שמקשיבה. והוא היה מספר לנו, אבא שהוא היה מספר לשתינו. אבל אני תמיד הייתי בצמא מקשיבה, והיה לי נורא כיף, כי הוא היה מספר את זה ברמה יותר גבוהה, וזה לא הפחיד אותי, זה להפך, זה עשה לי טוב. תמיד הייתם באות ב16:00 הביתה אחרי הצהריים? כמעט תמיד. גם בתור ילדות ואפילו בתור בוגרות במוסד, זאת אומרת נערות, מתי שיצא לנו, מתי שיכולנו, לפעמים כל יום, אפילו לשעה קלה, מאוד אהבנו לבוא, מאוד אהבנו את היחד המשפחתי הקטן הזה. את השתיית קפה המשותפת. את הקפה, הבוץ הזה, שעד היום אני שותה אותו, כי זה רק מה שהיה. עולים נושאים ברומו של עולם, ועולים נושאים טריוויאליים פשוטים על המשפחה, או אני לא יודעת. אבל זה היה, באמת זה היה תמיד מתחיל סביב ארוחת 4 הזאת, שזה בעצם היה לנו, שאני עכשיו חושבת את זה, תחליף לארוחה המשפחתית. אמרתי שאני אתן לילדים שלי, אני לא אתן להם ספרות זולה, אני אתן להם רק ספרות טובה, שהם יגדלו על ספרות טובה, ואז הוא אמר לי, נורית, תני להם מהכל, תחדדי אצלו את תחוש הביקורת, תלמדי אותם להבדיל בין הטוב לבין הפחות טוב, אבל תני להם להתנסות בכל דבר. ספר חסמבה הראשון יצא כשהיינו בערך בכיתה ה' והוא התחיל להתפרסם בהמשכים במשמר לילדים, העיתון שקראנו הילדים. זיווה פה הזכירה את האשכוליות. כשהיינו אוכלים את האשכוליות בפרדס, היינו קולפים ואוכלים שם, אבל את האשכוליות בחדר, לחצות את האשכולית ולאכול אותה עם כפית, וכשזה נגמר, הוא היה סוחט, והיה אומר שלאשכולית יש 1,000,000 מיץ. ועד היום, כשאנחנו מביאים את האשכוליות מבית אלפא, אני אומרת, ככה אנחנו כל פעם מזכירים את זה. אנחנו עושים 1,000,000 מיץ, כמו שאבא היה עושה, הוא היה סוחט וסוחט, ואני תמיד הייתי מתפלאה, איך עוד יוצא מיץ מהחצי אשכולית הזה? הוא היה מוציא, הוא היה אומר לי, באשכולית יש 1,000,000 מיץ. אני זוכרת, ואני לא בטוחה בדיוק, יד אחרי הלידה שלך, שעברה שנה, אמא עם בעיות גב, הייתה בבית חולים בלינסון תקופה ארוכה מאוד שנורית הייתה תינוקת, ואני הייתי כבר נניח בת 5 או יותר קצת, ואחר כך שהיא חזרה איתה חצי שנה עם גבס כמו שריון של צב על הגב, אני עוד זוכרת את זה, אני לא אהבתי את זה, נורא לא אהבתי את זה, אי אפשר היה לחבק את אמא, אי אפשר היה לגשת אליה, כי היה לה גבס. התייחסנו אליה כמו יכולה, ונורא אהבנו אותה ככה, אני. אצל זיווה, אני לא יודעת. זהו מה שאני שואלת, ואהבתם אותה. אהבנו אותה מאוד. היא הייתה אימא אוהבת בדרכה שלה. כשאבא למד בסמינר הקיבוצים בתל אביב, וכל שבוע הוא היה גר אצל הסבתא ואוכל אצלה. זו הייתה תקופת הצנע. נכון. והיה צריך להביא תרנגולת וביצים בשביל לעזור לסבתא לקיים אותו. כן. אמא הייתה שוחטת כל מוצאי שבת, במו ידיה, תרנגולת, את לא זוכרת את זה? כל יום שישי הוא היה בא הביתה, הסבתא הייתה תמיד שולחת איתו טבלת שוקולד מריר, ששתינו לא אהבנו, רק שוקולד מריר עם כוכבים אדומים. נורית אמרה, נורית אהבה כל דבר. אני לא יכולתי לסבול, והייתי אומרת לאבא תביא גם שוקולד. מה זה? רגע, אני רוצה להבין, מה זה אהבת כל דבר? אני הייתי הילדה השמנה, אוכלת כל, הפוד פרוססור זאת הייתי אני, ואני הייתי אוכלת הכל, גם את השוקולד המריר. נורית, עד איזה גיל היית שמנה? צביקה הכיר אותי בתור שמנה, עד הצבא הייתי שמנה. לא הייתי חתיכה כמו זיווה, לא הייתי חתיכה כמו, את היית כזאת. נורית, ולא הייתה לך בעיה עם זה? אני חושבת שהרצתי אותה. זאת המילה הנכונה. היא אומרת שהיא לא הייתה יפה, אני ראיתי לך תמיד יפה. את היית האחות היפה שלי, והחתיכה, ועם המותניים הצרות שלך יפה, לא היו מותניים כאלה צרות, זיווה. היה ביניכם 4.5 שנים. כן. הייתם גם חברות עם המרחק הזה של השנים?
לא בילדות. לא בילדות. רק בבגרות, רק בתור נשואות. מנערות והלאה. כאשר אני אולי כבר אפילו חושבת על להתחתן, ונורי כבר באה אליי לבקר, כי אומרים בזה. תקופה שהם נסעו לברזיל בעצם. עד מאוד זה התהדק, כי בעצם הם היו בשבילי תחליף להורים. אחר כך בא גם צביקה, אבל הם היו בשבילי, זיווה וקוביק היו בשבילי תחליף להורים. אימצנו. הם נסעו כשאני התגייסתי לצבא, ואת כל השנתיים של הצבא, ההורים שלי לא היו. למרות שאנחנו מאוד דומות, והקול שלנו מאוד דומה, הופעים אנחנו שונים, זה לא יעזור. לגמרי לדעתי. אני זה האופי הקשה. מיכל, את שאלת אם אני לא הייתה לי בעיה לעזוב את הקיבוץ. זה לא עניין שלא הייתה לי בעיה לעזוב את הקיבוץ. אני הכרתי את צביקה, הייתי בי"ב. תקופת החברות שלנו הייתה כשהייתי בצבא והתחתנתי בסוף הצבא. זה היה במקביל, השנות הצבא שלי היו כשההורים היו בברזיל, ואז דרך אגב הייתי המון פה. אחרי החתונה ואני התחתנתי בסוף הצבא, אני בעצם לא הייתי בבית אלפא יותר. ולא התכוונתי להיות, וצביקה בוודאי שלא, למרות שניסו לקחת אותו, למשוך אותו, הוא אמר, תקראו לי קפיטליסט אם אתם רוצים, אני רוצה את החיים הפרטיים. הוא סיים בדיוק את התואר הראשון בטכניון בתור עתודאי, והוא היה אמור לעשות תואר שני, אז הוא אמר, יש לי ממילא עוד לעשות תואר שני, ואחר כך אני צריך לשרת בצבא, והשנים הם לפניי, ואז כבר התחתנו, ואז אחר כך נראה אלוהים גדול. אבל הוויכוחים שלו עם אבא היו על טבע האדם. וצביקה אמר, אבל החיים בקיבוץ הם נגד טבע האדם, ואבא היה מתחמם מזה, והוא היה צועק עליו, אני זוכרת, וצביקה יכול להעיד, הוא היה אומר לו, מי אתה שתגיד מה זה טבע האדם? איך אתה בכלל בא ואומר שהחיים בקיבוץ הם נגד טבע האדם? מי אתה? לך לא הייתה בעיה לעזוב את בית אלפא? לא, אני רציתי ללכת אחרי צביקה ולא היה אכפת לי לאן. ברגע שהיה לי ברור, שעם צביקה אני לא אהיה בבית אלפא, אז לא היו לי מחשבות על כן. זאת אומרת, זה היה ברור לי שזה לא, והייתי שלמה עם זה. היא בדיוק ההפך. אני רוצה להתייחס בכלל לכל הילדות שלי בבית אלפא. כי אני הרי הייתי רק ילדה בקיבוץ. אני בעצם לא הייתי חברת קיבוץ, כי תכף אחרי הצבא התחתנתי וזהו. אבל הזיכרונות שלי מהילדות בבית אלפא הם זיכרונות נהדרים. תקופת הילדות הייתה תקופה יפהפייה. ואני זוכרת שיום אחד כבוגרות נסעתי עם ענת, כבר היא הייתה אימא. היא נסעה איתי לבית אלפא להורים, ואמרתי לה, ענת, תראי איזה יופי השדות עכשיו. והיא הייתה אומרת לי, אימא, רק איתך, אתה האדם היחידי שכשאני נוסעת, את תמיד מפנה את תשומת ליבי לראות את השדות, לראות את העצים, להסתכל על הציפורים. זאת אומרת, זה דברים שנכנסו בתוכי, ואני מרגישה שזה מה שקיבלתי כילדה בבית אלפא. עד היום שאני מגיעה לעמק, אני מגיעה לנורית, אז מתרחב לי הלב, אני ממש אומרת שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו. כל ההסתכלות שלי אחר כך כבוגרת, כאימא, הערכים שלקחתי לעצמי כמורה, היו הערכים שקיבלתי בקיבוץ, ההסתכלות על האדם, קודם כל על הילד כילד, ולא לבוא וללמד, אלא יותר לחנך ולאהוב את הדברים, ולעשות את הדברים שמסביב ושמחבקים. אני חושבת שזה הדברים שקיבלתי באמת בילדותי, גם מכל מערכת החינוך בבית אלפא, וגם מאבא כמורה וכאבא, ואני לוקחת את זה איתי. זה נשאר אצלי כתקופת ילדות ובגרות נהדרת.